הכל אנשים, GK כאן, ברוכים הבאים לסרטון החדש. בסרטון היום נראה לכם את הקבוצה שלי, קבוצה מעניינת, מקווה שתהנו מהסרטון, לייק, סאב, תגובה אם אהבתם או דברים שיפור, ויאללה בואו נתחיל מעמדת השוער, ה-GK. השוער שלנו פה זה ישין, יש פה את לוריס שעשיתי, ונדרסר 88 גם הוא טריידבל, אני מעדיף את ישין קניתי אותו, עולה לי 420, חלקתי אותו יחסית הרבה משחקים. מעמדת השוער נעבור לרייטבק. קפוא, קיבלתי אותו בחבילת אייקונים, כאילו חבילת אייקון, אחלה מגן ימין, בין המגנים הכי טובים שיש במשחק, פלייסטייל מדהים, ונעבור לעמדת הלפטבק. עמדת הלפטבק יש לנו את הבחורה היחידה שיש בקבוצה, והיא בומבסטור. אין מה להגיד יותר מדי, באמת מגנה מצוינת. יש לה את הדדבול עם השילוב של הפרי קיק, בכלל משהו שאני אוהב. יש לה את הרקון הזה שממש טוב. ויש לה גם פה, כמו לקפו, את הסטמינה, שזה בכלל כאילו, שתי המגנים שכאילו לא מטייפים בשום צורה. מהמגנה השמאלית עוברים לשתי הבלמים. בלם ראשון, אתם יכולים לנחש כבר, ופאולו מלדיני, עשיתי לו את ה-SBC, בלם שרתי אותו כבר מאז ומעולם בפיפא, ולבלם הימני ויהיה קרלוס אלברטו, שגם אותו יש סרטון שקיבלתי אותו בערוץ. שתי בלמים מצוינים, אין מה להרחיב, קרלוס אלברטו עם הפלייסטייל הזה, בכלל כאילו הפלייסטייל הזה שבור בקטע מוגזם, ומלדיני אין מה להרחיב, מלדיני זה מלדיני. מפה עוברים לשתי הקשרים שלי, שתי הקשרים מריאל מדריד, אתם יכולים כבר לנחש, אחד מהם כבר קיבלתי בפיקים של פוט צ'מפיון והוא לוקה מודריץ', אחלה לוקה מודריץ', שחקן באמת מדהים בפיפא הזאת לדעתי. והקשר הימני השני שלי זה פדריקו ולוורדה, גם מריאל מדריד, אין מה להרחיב, ולוורדה אינפור קיבלת אותו בפיק, גם קשר מדהים, אין מה להגיד. גם יש לו פה את הסטמינה שזה גם בונוס אחד גדול. ומפה נעבור לעמדת הרייט ווינג שלי, שהוא קיבל אותו בחוויה של 10 קוינס, והוא לואיס פיגו מיוחד, לא זוכר כבר איך לקרוא את זה. לואיס פיגו, וואלה, אין מה להרחיב יותר מדי. אחלה פיגו, יש לו טרבלות, יש לו את זה עם R1 שעושים, אז זה מפעיל את זה, זה אחלה דבר. ומלואיס פיגו נעבור לעמדת הלפט ווינג שלנו, היא קיליאן אמבפה. קיבלתי אותו, אני שם אותו בלפט ווינג, משחק אותו בכנף. אתם רואים, תראו את שתי החלוצים. אין מה להגיד, קיליאן אמבפה זה קיליאן אמבפה, אתם יכולים לראות 180 משחקים, 146 גולים, 101 אסיסטים, באמת שחקן מדהים, 5 סקיל מוב מהיר, עשיתי לו את האדום, זה הקלף הרגיל שלו אגב, הגולדרר, עשיתי לו את הפוט צ'מפיונס קארט, נקרא לזה ככה. במדינת שתי החלוצים שלנו, אתם תראו אותם ישר, החלוץ הימני שלי זה R9, והחלוץ השמאלי שלי זה יוסביו. את שניהם קיבלתי, חבילות, כל הקבוצה הזאת היא untradeable, אתם עכשיו תראו את כולם. וזאת הקבוצה שלי, כולם untradeable, חוץ מישין, ישין קניתי אותו ב-420,000. את כמעט כולם פה אפשר לראות בסרטונים שקיבלתי אותם. קבוצה מדהימה לדעתי, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים עליה, מה אני צריך לשפר, מה זה. מקווה שנהנתם מהסרטון, לייק, סאב, תגובה, ונתראה בסרטון הבא. יצא לי קרינג'.